הכפר אל-סירה נמצא על הכביש לערד, כ-30 קילומטר מזרחית לבאר שבע. אל-סירה זה כפר שהוא פה לפני 48, כ-50 בתים, גרים שם כ-350 איש. יש לו, לפי המסורת הבדואית וגם לפי הרישום של הטורקים, כ-400-450 דונם. ואבא שלי גדל וסבתא שלי גדל פה. אני רוצה לשמר את אורח החיים שלי, אני רוצה לשמר את התרבות שלי. רוצה לשתות קפה? לפני כ-100 שנה, כאשר בארץ שלטו עדיין הטורקים, התיישבו על הקרקע שתי משפחות, משפחת אל-אמור ומשפחת נססרה. אל-אמור ונססרה? לא, אל-אמור שם. המשפחות קנו את הקרקע כדין, ועסקת הרכישה אף נרשמה על ידי השלטונות הטורקיים. ההורים והסבות שלנו קנו את זה בשנות ה-20, את הקרקע. זה אדמה שלנו, זה בכלל זה בזמן הטורקים, לא מהיום. הטורקים וגם האנגלים היו באים בקבוצות, בדרך כלל על גמלים או על סוסים, היו מודדים את הקרקע הזו כולה בחבלים, ולפי החבלים האלה היו מחשבים כמה צריך לשלם במיסים, אז היו לוקחים את זה בתבואה, ולאנשים לא היה כסף, ויש להם את הקבלות. יש משפחות שקנו פה את הקרקעות ויש להם את הקושאן, לנו למשל יש את הקושאן. במשך כ6 דורות חיו תושבי אל-סירה בשלום על אדמתם, תוך שיתוף פעולה מלא עם השלטונות. גם עם השלטון הטורקי, גם עם השלטון האנגלי, ועד לאחרונה גם עם השלטון הישראלי. אני התנדבתי במשטרה 6 שנים. במרוצת הזמן נטשו תושבי הכפר את האוהלים, ובנו לעצמם קורת גג מאולתרת, העמידה יותר בפני תנאי המדבר. עד שנות ה-80 האחרונות היה לנו אוהלים. לאט לאט הם פשוט לא שרדו את החורף. אז התחלנו לבנות את הצריפים, אחר כך את הבתים. בתחילת שנות ה-80, עם פינוי סיני במסגרת הסכם השלום עם מצרים, החליטה המדינה לבנות את שדה התעופה נבטים בנגב. לצורך העניין חוקקה כנסת ישראל חוק המעביר את כל אדמות האזור לידיה, וביניהם אדמות הכפר אל-סירה, זאת למרות שהאדמות אלה לא ישבו על השטח שבו נבנה הבסיס. האבסורד הוא שאף גורם ממשלתי לא חשב שזה מספיק חשוב לספר זאת לתושבי הכפר, והתושבים בכלל לא ידעו שאדמתם נלקחה מהם. המדינה כידוע לכם לוקחת אדמות מהערבים ומעבירה אותם ליהודים. יש היום כ-60 חוות יחידים בנגב שנותנים אותם למשפחות יהודיות. זה מלח על הפצעים, כן? לא רק שלא לוקחים ממך, אלא נותנים את זה למישהו אחר, והם כאילו אוויר, מפנים אותם. 25 שנה מאוחר יותר נודע להם בצורה אכזרית מה עלה בגורל אדמתם. באו עם כוח, מה זה? כמעט 50 רכבים, כל רכב 4-5 אנשים. פקחי משרד הפנים בליווי עשרות שוטרים חמושים פשטו על הכפר, באו לכל הבתים, לכל הכפר, והדביקו על כל בית ומבנה צו הריסה עקב בנייה לא חוקית. להרוס את הבית שלי, החיים שלי להרוס אותה? על מה? זה הבית שלי, אתם כבר ראיתם. שמנו את הגנרטור פה, אבל גם עליו הדביקו צו הריסה. על צווי ההריסה חתום יוסי טאוב. מי אתה יוסי טאוב? ולמה אתה חותם על צווים כאלה? יש לך בית? יש לך ילדים?
כשניגשו תושבי הסירה למשרד הפנים על מנת לטפל בעניין, נאמר להם לראשונה, באיחור של 25 שנה, שאין להם בכלל על מה להתלונן, שהאדמות שלהם הם כבר לא האדמות שלהם, הם עכשיו האדמות של המדינה. ולא רק שעליהם להרוס את הבית שלהם, עליהם גם להתפנות מהאדמות שלהם, וכדי לא להחמיר את המצב, עליהם להתפנות מיד. למה? לאן אנחנו נגיע? לאן אנחנו נלך עם הילדים האלה? שבן אדם יהרוס לך בית, זה בדרך כלל לא טוב. כי סליחה, זה השטח שלנו. אנחנו עשינו משהו עלינו. אני נססה מוחמד, רוצה להיות דוקטור ברפואה כימית. محمود خليل احمد مهندس دكتور مهندس. תושבי הסירה, שהם בכלל אזרחי מדינת ישראל, למדינה שמגרשת אותי מהבית שלי, ואני קיים לפניה. אתה יודע מה זה? קיים לפניה. הם מוכנים לשבת, לשמוע, לדבר, לדון על פתרון כלשהו. שום פתרון לא נותנים לנו. באים להרוס וזהו, לא מעניין אותם מכלום. לא אכפת להם. חייתי בכפר, כל הזמן הייתי בכפר, אני רוצה להיות באווירה כפרית, תישאר ככה. אך המדינה מעדיפה להתעלם מהם שוב ושוב, ושולחת אליהם את הנציג הרשמי שלה לעניינים כאלה. הבולדוזר, שידבר איתם. אנחנו לא יודעים מה לעשות. מה אני אעשה? אנחנו לא יודעים מה לעשות. Ha ha ha!